Poi se no, poi c'è un bacio di notte. Io sono oh, e poi c'è un po' mat. Non io trovo code. Ah, non so io, ma mi sta. Ah. Ma lo so che c'è e so devo fare. Non so se c'è un po'. No, c'è io so cosa mai. Chi so cosa mai fare? Sono vai fare. Look. מה קורה? הוא מתקשר אליי, בוא נתחיל אותו סליחה. שלום. הולכים לשחק טניס וסנוקר. אחרי זה, נו, אחרי זה. עכשיו זה נטילת ידיים. יש פה נטילת ידיים כי המשפחה שלי יש בה מלא דתיים, סבבה? מלא, אבל יש גם מלא שלא אוכלים כשר. וקיצר, הם מסתדרים אבל, כן, הם מסתדרים. סבבה? ויש פה רגילים, כאילו, כמונו. יש לי משפחה מצד אבא, מצד אמא ומצד אמא. היא מצד אבא הראשון שלי. היא הכי קרובה. פה יש טניס וסנוקר. אנחנו משחקות עכשיו טניס שלך. וואי, איזה כיף לנו. אוי, איפה יש פה כדור? נכון. טוב, אנחנו נעמיד אתכם ותסתכלו. לטובה בזה, אני טובה בזה רצח, אוקיי? את יודעת איך לשחק, כן? אני יודעת. סבבה, אני טובה בזה, אוקיי? כשאני ובאלה בבית ספר, הצלחנו לעשות רצף של 4. זה הכל? הצלחתי לעשות עם מישהו רצף של כמעט 50. עם ילד של חבר של אבא שלי. אוקיי, בוא נתחיל. אוקיי, גרוע. תתחילי את יודעת איך מתחילים. ברור. תתחילי, אני רוצה לראות. לא ככה מתחילים. זה. בום. את עושה. רואה? אבל אם זה לא... את יודעת את החוקים, בקיצר. טוב, אנחנו משחקות. ביי, נחזור אליכם.